שבת פרשת בעלותך. מבחינת המבנה של החומש, בעצם עד כאן, שוב, אם אמרנו שחז"ל במשנה קוראים לחומש חומש הפקודים, אז עד כאן בגדול המפקד, כן, מנינו חמישה מפקדים, אבל זה בעצם גם ממשיך. פרשת נשוא, מעבר לבאמת מצוות שכן התחדשו בפרשת נשוא, כן, פרשת סוטה, פרשת נזיר, אבל ככלל פרשת נשוא עד תחילת הפרשה שלנו, תחילת פרשת בעלותך, כן, זה המשך. יש את המפקד מצד אחד, ומעבר לזה גם המשך התהליך, הבניין של השראת השכינה בישראל. בעצם אחרי שהוקם המשכן, אז בעצם הנקודה זה השראת השכינה. כל עיקר, כן, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, כן, וכל העיקר זה עבור השראת שכינה, כן, הזכרנו הרמב"ן בפרשת תרומה, כן, הרמב"ן תחילת פרשת תרומה כותב שאותה השראת שכינה, כן, לשון הכוזרי, בהמונים גדולים במעמד הר סיני, כן, אירוע חד פעמי פעם ב... כן, אותה השראת השכינה הגלויה בצורה קבועה, מתמדת, בצנעה, כן, זה יום יום קבוע במשכן, במקדש, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, כן, ובעצם אחרי חנוכת הנשיאים בסוף נשוא, הדלקת המנורה, חנוכת הלוויים, כן, כל זה המשך ישיר לאותו תהליך של השראת שכינה בישראל. אגב, הזכרנו פעם, אני אולי חוזר ומזכיר, יש פירושים אחרים, אבל הזכרנו שהפשט הפשוט, כן, הפסוק שציינו, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, כן, אז יש אומרים, בתוכו אבל אלי מימר, למה כתוב בתוכם? כן, ומסבירים, בתוך כל אחד ואחד מישראל, אני אומר, הפשט הפשוט של הפסוק, כן, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, היינו בתוך המקדש ששוכן בתוך ישראל, בלב ישראל, פיזית, כן, שם השראת השכינה. וזה נכון מאוד, בוודאי ובוודאי במחנות, מסע ומחנות במדבר, זה ודאי, כן, בין אם היו מהלכים כשורה, בין אם ריבוע, בין כך ובין כך, ודאי שבחנייה בריבוע, המקדש, המשכן, הלב של מחנה ישראל, וכך גם במקדש, כך גם במקדש, לא רק המשכן, גם המקדש, כן, ירושלים, כן, הר הבית, בלב של ארץ ישראל, כמו שגם מסביר הרמב״ם, כן, ההר כנגד מחנה לוויה, והמקדש בתוך ההר, כן, זה כנגד מחנה שכינה. כל זה בפרשה, כל זה בתחילת הפרשה, עד שמגיעים, טוב, יש עוד פרשת פסח שני, גם בפרשה, ניגע בה בעזרת השם. טוב, בעצם זה תשלומין, כן, רש"י כותב, הרי זה שאלה, שאלה לגבי סדר הזמנים, זאת אומרת, זה לא שאלה, זה מפורש, זה מפורש להדיה, זה לא... גם הרמב"ן שמשיג על רש"י, כן, רש"י לא פעם ולא פעמיים אומר אין מוקדם ומאוחר בתורה, כן, והרמב"ן באופן קבוע משיג על רש"י, אומר למה יהפך דברי אלוקים חיים, הכל על הסדר, אלא אם כן במקום שמפורש להדיע בכתובים, שגם חז"ל אומרים מכוח הכתובים, כן, פה בוודאי שהתורה שינתה את הסדר, זה ודאי, כן, תחילת החומש, תחילת החומש בחודש השני, בשנה השנית,
ופה בפרשה, בפסח שני, זה בשנה השנית בחודש הראשון. כן, אז על זה, על זה מפורש אומרים חז"ל, שוב, מקראות מפורשים, אין מוקדם ומאוחר בתורה. כן, מפרש רש"י, ולמה? זאת אומרת, בין כך ובין כך, תמיד צריך טעם, למה שינתה התורה את הסדר. אומר רש"י, פרשה שפרוש הסדר לא נאמר דייר, למדה שאין סדר מוקדם ומאוחר בתורה, ולמה לא פתח בזו? מפני שבגנותן של ישראל, שכל 40 שנה שהיו ישראל ממדבר, לא הקריבו לפסח זה בלבד. אז אומר רש"י, אולי נוסיף על זה משהו, אומר רש"י, התורה לא רצתה לפתוח בפרשת פסח שני, כיוון שיש בזה גנותם של ישראל. מה גנותם של ישראל? כן, שכל 40 שנה שהיו ישראל במדבר, לא הקריבו לפסח זה בלבד, כן, יש גמרא ביבמות, כן, יש דיון שם, מה עבדי גנותם של ישראל, כי סוף סוף היו הרעילים כי לא נמלו, כי לכאורה לא נמלו מחמת המדבר, מחמת סכנת המדבר, ולכן נמלו, ולכן לכאורה אנוסים, תגיד, אף על פי כן, טוב. אם היה קידוש החודש במדבר, למה לא? מה שרם כותב במצוות עשה קופנון ג' טוב, יש לדון לפי הרמב״ם, מה? טוב, א', אני לא בטוח שגם לפני שנכנסו, אז לא היה קידוש החודש, רק אחרי שנכנסו, והתקדשה הארץ, זאת הארץ, אז שוב, וגם הגמרא ברכות אומרת שרבי עקיבא כן יהיה, יש רושים מבאר שנים בחוץ לארץ. טוב, גם לפני, טוב, ודאי שהיו, אנחנו רואים שיש פה פסח במדבר, רואים שיש פסח במדבר. לא, שלא יקריבו קורבן פסח, שקורבן פסח, שוב, למה לא יקריבו קורבן פסח? לא מצד קביעת המועדות, אלא מצד שהיו הרעילים. מה? למה המולים לא עשו? טוב, ש... כן, נכון, נכון. כן, בן, עבד, כן, כל יהודי המקנת, נכון? מעכב, לכולם, זאת אומרת, לכולם היו על כל פנים, לא היה, טוב, לא היה אף אחד, לא היה אף אחד, טוב, אוקיי, בסדר, שאלה. באמת, התוספות ביבמות דנים, לכאורה עם אנוסים. טוב, נגיד, אנוסים אנוסים, אף על פי כן, אונסה כמאן דוד לא אמרינן, כמאן דלא אביד אמרינן, כמאן דוד לא אמרינן, כן, יש ירושלמי בקידושין. טוב, אבל יש אומרים, נכון שהם היו אנוסים שלא יכלו למול במדבר, אבל זה שהיו במדבר זה מחמת החטא, מחמת חטא המרגלים. זה... בעצם זה שלא מקריבים קורבן פסח במדבר 40 שנה, זה פועל יוצא ישיר של חטא המרגלים. זה... טוב, אני... לא זוכר מי. אני אוסיף רק עוד נקודה, כן, שמעתי פעם, הרבה הרבה שנים עוד, בעצמון הישנה, מהרב בלייכר, זאת אומרת שבאמת, תחילת החומשים, כן, רש"י, כל תחילת החומשים, זה מעניין, זאת אומרת, רש"י פה אומר שהכתוב לא פותח בגנותם של ישראל, תחילת החומש. מה כן הכתוב פותח? אומר רש"י, כן, אצלנו במדבר, כן, מתוך חיבתן לפניו מונעו אותם כל שעה, כשיצאו ממצרים, כשנפלו בעגל, כשבא לשרות שכינתו עליהם, מנעם, כן, מתוך חיבתן. ובאמת איזשהו קו חורז, חוט חורז בכל התחילת החומשים, לפחות לפי רש"י, זה חיבתם של ישראל. סגולתם של ישראל, כן, כל החומשים, כן, רש"י בתחילת התורה, טוב, מה בדברים? טוב, בדברים יש תוכחות, אבל אדרבה, כתוב רמז, גם זה מתוך כבודם של ישראל. טוב, כל זה אגב רש"י, בעזרת השם מיד ניגע
מפרשת פסח שני. אבל לפני כן, מהלך הפרשה, שוב, ביחס למהלך שבכל החומה שלו, ועד כאן, כן, עד הפרשה שלנו. אז, בסדר, פסח שני זה בין לבין, אחרי פסח שני, אנחנו בעצם מגיעים למסעות. בעצם מתחילים, בעצם, התחלה של המסעות, זה בפרשה שלנו, כן, החצוצרות, התקיעה בחצוצרות, סדר המסע, כן, כל המפרשים כולם, אני חושב, פה אחד, כן, הרי יש עריכות גדולה, כן, לפי האלות הענן, כל מה שרשכון שם הענן, שם יחנו, על פי השם יישאו, על פי השם יחנו, ובעריך הענן, ובעריך, כן, עריכות גדולה של הפסוקים, בתיאור, ויש אשר יענן, ויש אשר יענן, או יומיים, או חודש, או ימים, בעריך הענן, על פי השם יחנו, על פי השם יישאו, חוזר שוב ושוב ושוב, עריכות גדולה, בין כך ובין כך, מה הנקודה בכלל בפסוקים, בפרט בעריכות הפסוקים, פה אחד, הרמב"ן, ספורנו, אור החיים, רבנו בחיי ועוד, כמדומה שכל המפרשים כולם כולם פה אחד, כן, שהכל זה חיבתם של ישראל, כן, פה במסעות, כן, על פי השם, כן, על פי השם יחנו, על פי השם יישאו, לפעמים הגיעו, מיד צריכים עוד פעם להתקפל, מתקפלים, לפעמים מעריכים, מעריכות גדולה, ונשארים, כן, הכל על פי השם, חיבתם של ישראל, כן, הזכרנו שהספורנו מזכיר פה אותו פסוק, אותו פסוק שהוא מזכיר גם בהתחלה, כן, אומר הספורנו, כן, סיפר זכותן של ישראל על החתם אחריו במדבר, כן, ואז הוא מפרט על פי הפסוקים, שוב, זכותם של ישראל, על החתם אחריו במדבר, וזה בדיוק, ודאי ודאי הפסוק, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. טוב, אומר בעזרת השם נחזור כאן לזה, אבל אני רוצה להמשיך מיד מיד אחר כך, כן, אז מתחילים הנפילות, החטאים, המתוננים, קברות התאווה, כן, בעצם, זאת אומרת, מי המעמד הנשגב של השראת שכינה, כן, שזה בעצם, בעצם זה התהליך מתחילת החומש ועד כאן, תהליך של השראת שכינה, עד המסעות, שזה, שוב, אם בהתחלה זה חומש הפקודים, אז המסעות זה ודאי חומש במדבר. המסעות, כן, הזכרנו את הקדמת הרמב"ן, הזכרנו את הדברים של הרב צבי יהודה, כן, ספר ובלכתך בדרך, כן, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, אבל ההמשך, כן, הנפילות, הירידות, המשברים, החטאים, איך קמים ממשברים, איך מתרוממים, כן, ודאי וודאי שכל זה התורה באה ללמד אותנו, כן, מסתבר שהתורה באה ללמד אותנו בתיאור כל המשברים, איך קמים ממשברים. ובאמת מציינים, כמה וכמה מציינים את זה, גם הרב סבתו אמר וכותב את הדברים, כן, שזה מפליא. זאת אומרת, הסנהדרין הגדולה, כן, עמוד הפסיקה, ההוראה, התורה, עמוד התורה בישראל, וגם הנבואה, כן, 70 איש הזקנים שגם התנבאו, כן, גם היו זקנים, זקני העם, סנהדרין הגדולה, פה מתחיל בעצם עמוד התורה ומסירת התורה מדור לדור, כן, משה קיבל תורה מסיני, שרה ליהושע וישועה לזקנים, אבל הזקנים הסנהדרין זה פה, וגם הנבואה, נביאים, זקנים, עמוד התורה, נביאים, עמוד הנבואה, כל זה בפרשה שלנו מתוך אותו חטא של קברות התאווה, מתוך מי אכילנו בשר, זכרנו את הדגה, כן, הרב סבתו אומר, כן, זה נשמע מופלא, בעומק הדרישה והתביעה,
לכאורה תאווה. תאווה, ומפורט, קברות התאווה. קברות התאווה. זה ביטוי מפורש בתורה, כן, בעומק זה נמצא באמת בקשה וציפייה לדברים גבוהים, לדברים נשגבים, שאם אתה רוצה, הקדוש ברוך הוא גם משלים אותם, הקדוש ברוך הוא גם מביא אותם מתוך... טוב, אני אומר בעזרת השם, נגיע גם לזה, פשוט סקרנו את הפרשה לאור המהלך מתחילת החומש ועד הפרשה שלנו, חזור, כן, חזור חזרה לפרשת פסח שני, כן, שתי נקודות מרכזיות בפסח שני, אחת היא לא מפורסמת, השנייה אולי טיפה פחות. כן, קודם כל רגילים לומר בהחלט שפסח שני, כן, זה בעצם מועד ב', כן, יש פסח ראשון, פסח שני, בפני עצמו, תשלומים, בעיקרו, כן, יש מחלוקת תנאים בפסחים, רבי ורב נתן. אבל בעיקרו כפשוטו, ודאי שפסח שני הוא תשלומים. כן, מי שהיה תמה ובדרך רחוקה, או בכלל מי שלא הקריב פסח ראשון, מועד ב', כן, זמן לתקן, פסח שני. כן, בעצם עומק המשמעות של, כן, כל זמן שהנר דולק אפשר לתקן, כן, עומק המשמעות שאפשר לתקן, אפשר לתקן. ועד רבה ועד רבה, לא רק שאפשר לתקן, אלא במקום שבעלי תשובה עומדים, צדקים גורים אינה יכולים לעמוד, כן, לא רק שאפשר לתקן, אלא שאחרי התיקון, כן, אפשר לראות את זה כאילו זה בניין של טלאי על טלאי. אפשר לראות את זה. אבל בצורה אמיתית, עד רבה, בדיוק הפוך, אני אומר, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדקים גורים אינה יכולים לעמוד, כן, התיקון, כן, מרומם למדרגה הרבה הרבה מעל ומעבר למה שאדם היה קודם. כן, קודם החטא, קודם החטא. לא אחרי החטא, אלא קודם החטא. כן, אחרי התיקון. כן, אז זו ודאי נקודה אחת מרכזית, רעיון מרכזי בפסח שני, אבל אני רוצה לגוע בעוד נקודה, בעצם השאלה של האור החיים. כן, והיו אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם, כן, שואלים, למה ניגרע? כן, ואמרו אנשים מהמה, אנחנו טמאים לנפש אדם, למה ניגרע? אז שואל אור החיים, מה המשמעות של השאלה שלהם, למה ניגרע? צריך לדעת ענת האנשים בהם אמר למה ניגרע, לא טמא בפיהם יענו, אנחנו טמאים. הרי עד שאתם מקשים, הרי אתם אמרתם את התירוץ, התירוץ הוא למה ניגרע? כי אתם טמאים, כי הקדוש ברוך הוא אמר, שטמא לא יכול להקריב קורבן פסח. אז מה זאת אומרת למה ניגרע? בגלל שאתם טמאים. כן, ומה מבקשים ליתן להם תורה חדשה? מה זה, חלילה רפורמים? מה פשט? טוב, אז האור החיים מעלה כמה אפשרויות, שזה בעצם כן מתוך הכתובים. שוב, כלפי השאלה, תורה חדשה? בתמיה? אז עונה האור החיים, לא, זה... הם באו ללמוד ממקומות אחרים שמצאנו אותם ולהקיש דבר לדבר, כמו שבאמת בסופו של דבר גם נענו שאכן הם צדקו בחשבון ובהקש שלהם. כן, כותב האור החיים, אולי כי לצד שנטמאו ברשותו יתברך, כן, בין למה אמר טמא מת מצווה, בין למה אמר נושא ארונות של יוסף, הכל פנים זה ברשותו יתברך, אז חשבו כי ידין השם אותם כתאורים. טוב, אבל זה ודאי שלא, הם לא נחשבו לתאורים. כן, הוא חושב שמצאים לי שתרצה שהם עשו את הפסח בתומה בציבור, לזה טענו למה ניגרע, כן, בשביל שעשו מצווה היו נגרעים מקורבן פסח. טוב, אבל זה הם לא נענו, כי יחיד נדחה לפסח שני, ציבור אינו נדחה לפסח שני, זה דין בציבור ולא דין ביחידים, אז כי יחידים הם כן נדחים לפסח שני, כן, או ירצה לומר שעשו לפסח תשלומים כחגיגה שיש לה תשלומים כל זין, שאמרו חוגג והולך כל הרגל, כמו כן, נצב השם להם שעשו פסח למחר, הוא אמר במועדו שהוא מועד הפסח, כן, היינו, כמו שיש תשלומים לחגיגה, כן, עד השבוע, עד יום ראשון, י' ב', כן, לא אמרנו תחנון, בגלל שזה ימי התשלומים לחגיגת שבועות, כן, ימי תשלומים, כמו שאר הרגלים,
אז הם עשו חשבון של תשלומים. בעצם פה הם כיוונו בלם הנגרה, זאת אומרת, בפירוש הראשון של האור החיים חשבו להקריב פסח ראשון. וזה באמת לא קיבלו, אין פסח ראשון לטמאים, יחידים. בפירוש השני של האור החיים, אז הם כן חשבו על, בעצם חשבו על פסח שני, בעצם חשבו על פסח שני, תשלומים, והקדוש ברוך הוא אמר להם, צודקים? כמו שחשבתם, תשלומים, פסח שני, כמו תשלומים לחגיגה, צדקתם. כך אומר האור החיים. אבל יש מהלך, יש תשובה, אני חושב שהרבי מלובביץ' שמאוד מאוד מחדד את הנקודה הזאת, כן, שאמירה של למה נגרה, שוב, כלפי השאלה תורה חדשה, אז בכל זאת, כן, הסבר כזה או אחר, הקש כזה אחר, סברה כזו או אחרת שמתוך התורה, כן, המלאך של האור החיים, אומר הרבי, קורבן הפסח, כידוע, הוא קורבן של ברית, כן, הוא קורבן הברית בין ישראל לקדוש ברוך הוא. כן, בעצם הקורבן היחיד שהוא מעין קורבן ציבור, זה קורבן יחיד, אבל כל היחידים, כל עם ישראל, כן, הוא לכאורה גם וגם, גם קורבן יחיד, גם קורבן ציבור, גם וגם. דוחה טומאה, כן, שרוב ישראל טמאים. כן, יש הרבה ראיות לזה שקורבן פסח הוא בעצם קורבן הברית, קורבן הקשר, וזה עומק המשמעות של למה נגרה, עומק המשמעות של הזעקה הזאת של למה נגרה, לא מתוך חשבונות, לא תורה חדשה, אבל מצד שני, גם לא בהכרח מתוך חשבונות הלכתיים כאלה ואחרים, כדרכו של האור החיים, אלא יש פה איזושהי זעקה של אותם טמאים לנפש אדם, שאומרים לא ייתכן, לא יעלה כדבר הזה, לא יעלה על הדעת. כן, עם ישראל מקריב, כל עם ישראל מקריב, קורבן של כל עם ישראל, קורבן הברית עם הקדוש ברוך הוא, מה איתנו? אנחנו נגרה? איך יכול להיות? לא יכול להיות דבר כזה. כן, אני אומר, לא מתוך חשבונות הלכתיים, כמו אור החיים, אלא מעבר לכל חשבון הלכתי. לא תורה חדשה, זעקה. ואדרבה, הקדוש ברוך הוא כן שומע, שוב, אני ודאי שהאור החיים צודק, תורה חדשה, וגם רש"י אומר, כן, ראויה הייתה פרשה הזו לאמר על ידי משה גישר כל התורה כולה, שזכו אלה שתאמר על ידיהם, שמגילים זכות על ידי זכאי, אז אומר רש"י, הנה חינמי, הפרשה הזאת כתובה ועומדת, כן, וניתנת להיכתב, כן, כי כך רצונו וחוכמתו התברך, ודאי שזו פרשה בתורה, בין אם היו, בין אם לא היו. ואף על פי כן, המגלגלים זכות על ידי זכאי, כן, מעומק הזעקה של למה נגרה, כן, העומק המשמעות של למה נגרה, זאת אומרת, ללמדנו, א', הבנת המשמעות של כל ישראל, להתקלל בכלל ישראל, בקשר עם הקדוש ברוך הוא, כן, קודם כל המשמעות של מצד אחד להיכלל, מצד שני הגרעון, ומתוך כך זעקה למה נגרה, כן, זועקים, אם, כן, למה נגרה, כן, אגב, אותה לשון בדיוק, כן, אותו מהלך מקביל, מפליא, כן, בבנות צלופחן, פרשת פנחס, כן, גם שם כותב רש"י, כן, גם שם כותב רש"י, כן, א' הוא אומר, יפה תבוא, אשרי אדם שהקדוש ברוך הוא מודה לדבריו, כן, גם שם כותב רש"י שראויה הייתה פרשה זו להיכתב, שמגיעים זכות על ידי זכאי, וגם שם הופיע הביטוי הזה, אותו ביטוי, למה יגרע השם אבינו מתוך משפחתו, כי אין לו בן, למה יגרע? אותה לשון בדיוק. היינו, מה זה למה יגרע? מה זאת אומרת למה יגרע? מה זאת אומרת למה יגרע? היינו, בדיוק אותו דבר, בדיוק אותו רעיון, כן, אותו רעיון של כלל ישראל, להיקרא בכלל ישראל, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, שם, זה הנחלה, ירושת הארץ. כן, למה יגרע השם אבינו מתוך משפחתו, תנה לנו אחוזה, כן,
כן, תנה לנו אחוזה, אחוזה בארץ. כן, אותו עניין של משמעות שנכללים, משמעות הגרעון, וזעקה, למה היא גרה? כן, אותו רעיון, אותו יסוד בירושת הארץ שם. טוב, אולי ישירות מתוך הרעיון הזה, פרשת יתרו, כן, פרשת יתרו שבפרשה, כן, והיום משה לחובב, כן, עושים אנחנו אל המקום, כן, התורה חוזרת ואומרת שוב ושוב, כן, לך איתנו והיטבנו לך, חמש פעמים התורה חוזרת, כן, והיטבנו לך, כי אדוני דיבר טוב על ישראל, ושוב, והיה הטוב ההוא אשר ייטיב אדוני עמנו והיטבנו לך, כן, טוב, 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 חמש פעמים, מה הטוב הזה? על איזה טוב מדובר? אומר רש"י, כן, מה טובה היטיבו לו? כן, אמרו, כשהיו ישראל מחכים את הארץ, היד ושנה של יריחו, תק על תק כמה. והניחו מלחלקו, אמרו, מי שיבנה בית המקדש בחלקו, הוא יתלנו, ואין כך ובין כך, נתנו לבני יתרו, כן, שנאמר, ובני קיני חותן משה עלו מעיר התמרים, כן, פה בסביבתנו, יריחו, דושנה של יריחו, שקיבלו בני יתרו. טוב, אז מה הנקודה? אז מה זה הטוב הזה? על איזה טוב מדובר פה? יש פסקה, טוב, לא נספיק את הפסקה, פסקה ארוכה ומלאה במהלכים וסודות, כן, בשמונה קבצים ח' קופנון זין, כן, פסקה שתופרת את כל הפרשה מתחילה ועד סוף, חזור ו... כותב הרב, כלומר ביטוי אחד של הרב, ביטוי אחד של הרב, כן, מקום המקדש היה ראוי להשפיע כוח קניין לגרים בארץ ישראל. כן, אז הרב מתכוון לרשי הזה, כן, לרשי הזה, שזה כנגד טק על טק, כן, הר הבית, המקדש. מקום המקדש היה ראוי להשפיע כוח קניין לגרים בארץ ישראל, בני יתרו. כן, אבל על ידי קביעות הקדושה של בני המקדש באה מעלה של הרחיב במקום ההולך, ועתידה ארץ שתפשט בכל הארץ. וזה מקלט קדושת הגרים, המועיל הרחבת הקדושה על כל אפסי ארץ, וממילא אין להם קניין בארץ, רק ישיבה. אז לגרים אין קניין, אבל כן, יש להם ישיבה, כדי להפשיט קדושתם מעל גבול ישראל, וביחס זה המשיך משה את יתרו להידבק בארץ ישראל. אז בוודאי ובוודאי שגם הרב רואה את כל הפרשת יתרו, ושוב, זה מונח בעומק הפשט, כמו שראינו גם ברש"י, כן, זה, כן, נוסעים אנחנו אל המקום, נוסעים אנחנו אל המקום, כן, רש"י אומר, מה זה נוסעים אנחנו אל המקום? מיד, עד שלושה ימים, אנחנו נכנסים לארץ, כן, שמסע זה הראשון, נסעו על מנת להיכנס לארץ ישראל, תוך שלושה ימים, חדורים, מתאוננים, כן, מפני מה שיתף משה עצמו עם היום, משה רבינו אומר, נוסעים אנחנו, כולל את משה רבינו, כן, אומר רב שעדיין לא נגזרה גזרה עליו, כסבור שהוא נכנס. טוב, אני אומר, יש מה להאריך בזה. יש דברים של חנן פורט על המלאך פה ועל רשי הזה. אבל ודאי וודאי שההקשר הרחב, נוסעים אנחנו אל המקום, לך איתנו, כן, אותו אתן לכם, לך איתנו והטבנו לך. זה הכל הכל. ויתרו אומר, לא אלך כי אם אל ארצי ואל מולדתי אלך. ארץ ישראל, ארץ ישראל, הוא חוזר לארצו ולמולדתו. שמעתי פעם במורדכי סבתו, כן, ממש בהקשר הזה, כן, של הפרשה הזאת, פרשת יתרו, בפרשה שלנו, פרשת בעלותך, כן, כן, בספר יהושע, אחרי, כן, בעצם 14 שנה, כן, בתום 14 שנה, כן, 7 שנות כיבוש, 7 שנות חלוקה, כן, סוף פרק כ"א, כן, ויתן אדוני לישראל את כל הארץ אשר נשבע לתת לאבותם, וירשוה וישבוה, את כל הארץ, אבל זה לא בדיוק, אנחנו כן לומדים שהיו חלקים שלא הורישו, כן, על כל פנים כתוב פה את כל הארץ אשר נשבע, וירשוה וישבוה, וירשוה וישבוה תום 14 שנה, כן, ויחד אדוני להם מסביב ככל אשר נשבע לאבותם ולא עמד איש בפניהם.
מכל אויבינו, את כל אויבינו נתנו אדוני בידם, לא נפל דבר מכל הדבר הטוב אשר דיבר אדוני לבית ישראל, הכל בא. כן, פסוק, לא נפל דבר מכל הדבר הטוב אשר דיבר אדוני לבית ישראל, הכל בא. מה זה הדבר הטוב כל כך, על איזה טובה מדובר? טוב, אולי גם בהקשר, כן, הפסוק שבפרשה הבאה, פרשת שלח, כן, טובה הארץ מאוד מאוד. טוב הארץ, טובה הארץ. כן, דיברנו על השראת שכינה. כן, השראת שכינה, אמרנו, ועשו לי מקדש ששכנתי בתוכם, השראת שכינה מתוך ארץ השכינה, ארץ ישראל, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא, תמיד מראשית השנה ועד אחרית שנה. ארץ השכינה, ארץ השראת השכינה. כן, הטוב, הטוב. כן, שקדוש ברוך הוא הבטיח וקיים, כן, זה הירושה והאחוזה בארץ, בארץ השכינה. טוב, מתוך כך לחטא המתאוננים וקרבות התאווה, ודיברנו על, דיברנו איך, כן, הכל מתהפך לטובה וביתר שאת, כן, ויש כמובן סוף הפרשה, מרים, מעשה מרים, כן, זכור את מעשה מרים, אולי בעצם שתי נקודות זכירת מעשה מרים. לכאורה הפשט הפשוט, כמו שכותב החפץ חיים, כן, זה כנגד לשון הרע, כנגד לשון הרע, ומה מרים שהתכוונה לטוב, כן, אז על אחת כמה חמה, כן, עד כמה צריך להיזהר בלשון, שמירת הלשון, כן, וזה עומד בעומק זכירת מעשה מרים, אבל כמדומה שרב נרי מעלה נקודה נוספת, כן, בזכירת מעשה מרים, כן, והוא בעצם, יש פה קפדה על אהרון ומרים, שלא הבינו את מדרגת נבואת משה רבינו והמיוחדות בנבואת משה רבינו משאר הנביאים. כן, הכתוב אומר, כן, אם יהיה נביאכם אדוני באמרה אליו את ודה, בחלום אדבר בו, לכן עבדי משה בכל ביתי נאמן ופה אל פה אדבר בו מראה ולבחידות תמונת היבית, ומדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה? שתי מדרגות של נבואה, שתי מדרגות שונות, בתכלית, נבואת שאר הנביאים, נבואת משה רבינו איספקלריה המהירה, כן, הרמב״ם, בי"ד עיקרים, עונה את זה כעיקר בפני עצמו, נבואת הנבואה, אמיתת הנבואה, ואמיתת נבואת משה רבינו. כן, זה בחינה בפני עצמה, זה מדרגה בפני עצמה, זה עיקר בפני עצמו. ובעצם העיקר הזה הוא מעמיד את כל התורה כולה, כן, אמיתת נבואת משה רבינו זה היסוד לתורה, לאמיתת התורה, לאמונת התורה מהשמיים על ידי משה רבינו. טוב, יהי רצון שנזכה לתקן מה שצריך לתקן, להפוך זדונות לזכויות, לחידוש הנבואה, השראת השכינה, עד נבואת משה רבינו עליו השלום.